ובעלה היו ידידים קרובים של הוריי, ולאחר השואה אסתר ובן זוג החדש שלה שהו יחד עם הוריי במחנה עקורים בינדרמיכל שבאוסטריה. שם, במחנה עקורים, שכנעה אסתר את אמא שלי לנסות שוב להוליד ילד. תודות לניסיונות המוצלחים האלה נולדתי בבינדרמיכל ב-1948, שנה לאחר הולדת ידידתי איתה השנייה של אסתר. אבא שלי, אייזק לוינשטיין, זיכרונו לברכה, היה אומר שאסתר היא האישה הכי חכמה שהוא מכיר, כיוון שהיא הצליחה להציל את ביתה הבכורה, חווה, בשואה. בדקות הקרובות תשמעו את הסיפור המרתק על איך היא עשתה את זאת. בלב מלא אהבה ובכבוד רב אני שמחה להציג לכם את קרובתי, ידידתי וחברתי שלה אני חייבת את חיי, אסתר השפר.